אריה. עושים את אייל הרמלין אריה. איילי, אתה יכול לפתוח את העיניים? וואי. אבל עכשיו אייל צריך לסגור את העיניים. לעצום עיניים. יופי. הם עושים לי חבב. הם לא עושים לי חבב. תעצום, יאללה, תעצום יאללה. מעולה. תעצום, תעצום. וואו. איך עושים זום תגידי? לא יודעת, אמיתי אם אפשר. אוי, מה זה, אתה מחייך? אתה מחייך? מה, אתה רעב? אתה רוצה לאכול את האיפור? תעצור, עכשיו תסגור רגע. יופי. מעולה. רגע. לא נראה לי שאפשר לעשות זום. אפשר לעשות זום? פה. אני בטוח שאפשר. רגע, זה מציק לך קצת, תכף זה יעבור. תכף זה כבר לא יציק יותר. טוב? עוד שנייה וזה כבר לא יציק יותר. אז זה תהיה אריה. עכשיו אנחנו מדגישים את העיניים ואת הפה עם לבן. תעצום עיניים קצת. וואו, איזה יופי. יופי. יואו, אלון, תראה מה קרה לאייל. ארז, מה אתה אומר? הם אף פעם לא עשו את זה עוד? פעם ראשונה? פעם עשית, נכון? באיזה יום הולדת. כן, נכון. נכון. גם היה. עכשיו אנחנו לוקחים... בטח אתה תעשה. עוד לא. וואו, אייל. תסתכל אליי. עכשיו אתה איתי? עכשיו אנחנו עושים... אתה מזהה אותו, ארז? קווים של... וואו, תראו איזה קווים יש לו. אנחנו נעשה גם אף וגם פה. יופי, רגע, לא לגעת חמוד. תשתדל בכלל לא לגעת בפנים עכשיו. טוב, עד שזה יתייבש. עכשיו צריך כמה שניות להתייבש. יופי. איך זה כיף? כיף? וואו, מדגדג לי. מדגדג. מדגדג? רגע. וואו. מה זה, ממש סימבה. יופי, אנחנו עושים לך אף, חכה. אלוני, אולי תבחר אתה חיה אחרת? לא רוצה. בסדר, לא צריך. סתם חשבתי שענת יוכל להציע לך. תעשי אותו דבר לכולם. איך שאתם רוצים. רגע, לא לזוז. אתה יכול לבחור מה שבא לך. אני רוצה אותו דבר של אייל. כמו שלי? אפשר אותו דבר של אייל. כן, אתה יכול. עכשיו אנחנו עושים את ה... רגע. אריה. שפם. כאן. וואו, חמודי. רגע. בן כמה אתה, אייל? בן 3. אתה בן 3? וואו. וארז גם בן 3. ואיך זה להיות אריה בגיל 3? ואני בן 5. רגע. ארז גם בן 3 ואני 5. כן? תראה לי אותך? וואו. מה אתה אומר? רגע, אני רוצה להביא את המצלמה, את זה, חכה שנייה עם הצילום, תשאיר. רגע, אני מביאה לך. חכה שנייה. רגע, חכה. אל תעשה סטופ עדיין. היי, תסתכל עליי. היי, אריה. עמוד, תסתכל עליי רגע. רגע. בוא אליי. תסתכל. וואו. אתה אוהב? כן. אריה, תסתכל עליי. עכשיו תורי. תעשי סטופ. קוראים. תסתכל עליי.